באתי לעולם לתת את הזמן אלן, כל מי שקיוויתי שיהיה פה כאן כולם, נעים מאוד אני מוכן באתי להבין את הייעוד שלי מה המטרה של הביקור שלי אני רוצה להיות הכל, האם זה אפשרי מי ילך איתי, האם זה אמיתי והכל עוד לפני מולם רצים מהר מדי הם מנסים אז בוא נראה מה אני יכול ומה אני רוצה ללכת על בטוח או על הקצה מה שירצו או מה שארצה צד מרצה או צד מרוצה כן, כל הזמן אומרים לי לך תדע אני בוחר לברר מהלא נודע יגידו חד, שתיים, שלוש הנה זה בא קודם גן יסודי ואז תיכון צבא אתה תראה את העולם ואז תמצא תשובה אולי גם אהבה, תחליף עוד עבודה ואם הכל כבר נקבע לי אז מה אקבע תנו לי לגלות לבת עשו תודה שקיביתי שיהיה פה כאן כולם נעים מאוד אני מוכן